Achterveen. I like this setting. It's because they lost the key. המפתחות של העיר נמצאות אצל בן אדם. אם הייתם רואים איך זה נראה, זה מה? את מה אני? יש מנהל, I don't know if it's said in Hebrew. תגיד את זה בעברית, כי דברים כאלה רק בעברית. מנהל הרובע יש לו, he's the quartermaster של האזור פה. כן, ויש לו מפתחות. הבן אדם עבר אירוע מוחי, כמה עשרות של מפתחות, הוא לא יודע מה של מה, ועדיין המפתחות אצלו. אני מוצא את המפתח של כל המפתחות, כולל מחשבים, כולל מדפסות, כולל תרומות שצריכות להגיע ליעדן, אבל הבן אדם יושב על זה, וכאילו הוא, עד שהוא יחליט לחלק אותם, זה כבר פג תוקפן. יש לו פינה בבית עם מחסניות טונר למדפסת A3 צבעונית, עד לתקרה. טונרים. שהפסיקו לייצר לפני 10 שנים.